מצורפת כתבה של יהוד לבנון על ביקור בעמדת תצפית של האום בחזית הסורית ושיחה עם משקיפי האום. בעיתוני השבת הזאת דומה שהמילה הפופולרית ביותר היא הפסקת אש. יש גם מפות בעיתונים ושם נצבעו שטחים שעל המפה בצבעים המלמדים אותך הקורא היכן נמצאים כוחות צה"ל. גם קווים שחורים עבים שורטטו שם בעיתונים, קווי הפסקת האש. דומה שמבין כל המונחים הללו, עתיקי היומים שחזרו אלינו באוקטובר זה, המונח קו הפסקת האש הוא הארטילאי שבהם. אתה יוצא מקונטרה שברמת הגולן ונוסע בכביש סלול היטב שבקצהו השני, כך אומרים לך, נמצאת דמשק. אי שם באמצע, לפני הכפר סאסא, אתה יודע שעליך להיעצר. אבל איפה בדיוק? הכביש כאמור סלול היטב, מזג האוויר טוב, אין הרבה תנועה כאן היום, וכמעט שהיית ממשיך לדמשק, לולא הרהרת בהשלכות הבלתי נוחות של אפשרות שכזו, ועצרת, כמעט בכוח, חייל אחד ושאלת אותו. איפה האום הוא לא יודע, אבל כאן מימין, הוא אומר, נמצאים חיילים שלנו, ושם ממול כבר שלהם. וכך לבסוף, אתה יודע איפה לעצור. כאן מימין, כדברי החייל, גבעה שלעית שעד תמול שלשום היה קשה הרבה יותר להגיע אליה. תל שמס, שרסיסי פגזים רבים מפוזרים על אבניה, הנקודה הקדמית ביותר של כוחותינו בגזרה. כאן בתל שמס אתה מרגיש שוב את המועקה המוכרת. רוכסת הקסדה, דורכת הנשק. אין לדעת אם לא יתחדש מטרה פגזים ברגע הבא. קצין צעיר מתלווה אלינו. משקיפי האום, מסתבר, התמקמו בעברו השני של התל. יורדים לאט לאט אחר הקצין, מסתדלים לדרוך במקום שבו דורך הוא. ייתכן שעדיין יש כאן מוקשים. ובירידה הזו, בעברו השני של התל, כך פתאום, אתה מרגיש שאתה לבד מאוד, ללא חיילים מסביב, חשוף לאלפי זוגות עיניים, הנסתרות בין בתי הכפר הסורי הגדול שממולך. הרגשה מוזרה, ללכת בשטח הפקר. הפסקת אש עכשיו, אתה יודע, אבל... שתי מכוניות חונות למרגלות התל, דגלי אום תחולים להבליט את זהותן, אך גם ללא דגלים קשה לטעות באבחון תפקידם של שני הגברים הבלונדינים הגבוהים הניצבים ליד המכוניות. ללחיצות הידיים האדיבות מתלווה חיוך לבבי, כאשר הם מבחינים בבקבוקי היין שהביא להם הקצין. מייג'ור קלוקט מהולנד ומייג'ור אברי משוודיה מבקרים יין על פני מים בכל שעות היום. אך את היין הביא הקצין, ובידינו רק מכשיר הקלטה, ולחפץ זה אין למשקיפי האום רגשות חיבה דומים. הוראות מירושלים, הם אומרים לנו, איננו משוחחים עם עיתונאים. אולם על שאלות אישיות הם מוכנים להשיב. כן, את זה אני חושב שאוכל לומר לך, מחייך המייג'ור השוודי, כשאני שואל מה שמו. Oh, I think that I could tell you, I am Major Ellie, for Sweden. השניים הגיעו לתל שמס אתמול לפנות ערב, והתמקמו בבונקר סורי נטוש, שפתחו פונה לכיוון הכפר סאסא. אנו ממוקמים היטב בצד הנכון, אומר המייג'ור ההולנדי, וממהר לתקן את עצמו, בצד הטוב של התל, במקום בו יש לנו מראה טוב על האזור מולנו. הצד הנכון הוא ביטוי שניתן לפרשו באופן שונה מזה שאיש האום מתכוון אליו. לכן הוא ממהר לתקן את דבריו. Wow, I don't know if you can describe it, but we are well situated on the right side, on the right, I mean, on a good side of the hill. We have a very good view of the areas in front of us. בענייני גבולות דומה מדברי שני המשקיפים, כי הם האנשים שיודעים הכי פחות על הנושא. שניהם טורחים להדגיש בפנינו, כי המקום בו הם נמצאים עתה הוא מקרי, חניית לילה בלבד, כי מטרתם היא רק לצפות על השטח, כי הם מחכים להוראות. את קו הפסקת האש יקבעו אחרים, אומר מייג'ור קלוקט, שם במשרד בתיאום עם שלטונות ישראל. אין לכך כל חשיבות עכשיו בשבילנו. We are first observing roughly the area, and I think this is why pinpoint exactly is not our job. Maybe they're somewhere in office, they will tell you later, okay, that's the point, you know, in coordination with the Israeli authorities. So it's not much for us for this moment, and important. בשטח הסורי, במרחק של כ-3 קילומטרים מאיתנו, בבית לבן ובודד, נמצאת עמדת התצפית של משקיפי האום שהגיעו מדמשק. מייג'ור קלוקט מכיר אותם, שכן לפני בואו לישראל, שהה 9 חודשים בדמשק, ושימש משקיף בצד הסורי של הקו הסגול. הוא גם מכיר את האזור, ביקר בו פעמים רבות בשנה האחרונה. הקו החדש שיקבע כנראה, סמוך לכביש הרוחב הנמצא במחצית הדרך בין תל שמס וסאסא. כמובן, את זה אנשי האום לא אמרו.
אבל זו בערך התמונה המצטיירת בשטח. וכשם שהמושג קו הפסקת האש ארטילאי משהו, כאן, היום, כך גם יש משהו מעולם אחר בעצם נוכחותם במקום של שני המייג'ורים מהאום. הם שכבר נצבו בקווים רבים ותמיד בין הצבאות, זוכרים גם את הדברים שלפני המלחמות, את התופעות היציבות שאינן קשורות בטבע האדם. והם גם מזכירים לנו שעוד מעט יבוא החורף, שלג יחסה את החרמון, וזה, כמו תמיד, יהיה מראה יפה.